השיחה איתך מרתקת, הייתי ממשיך איתה לנצח, אבל כרגע אני חייב לעבור לעניין אחר. תודה רבה. עניין אחר. עניין אחר. לשיר. תודה. שלג לבן וקרח אפור על אדמת טרשים סדוקה מחוסה בצמיחה של טלאים עיר לולאת דרכים ומעל העיר שתים עננים מסתירים את האור השמימי ומעל העיר עשן צהוב. אני מאוד אוהב את השיר הזה. זה הרכב צעיר חדש בשם זה לא חשוב. מה השם שלהם? של כוכב בשם שמש. זה לא חשוב. מה השם של ההרכב? זה לא חשוב. אוף. אני רוצה לדעת כדי לדעת מי הם. זה לא חשוב, דורון. לי זה חשוב. מה השם? זה חצוצרה יפה. נכון. כל שיר שתכניס לך חצוצרה משדרג את השיר. שנים מלחמה בלי תירוץ וסיבה, המלחמה היא לצעירים, תרופה נגד קמטים. מלחמה היא לצעירים, תרופה נגד קמטים. למה? כי לא מתבגרים? יש להם טקסטים טובים, זה משאיר אותם צעירים ומלאי אנרגיה. יש להם טקסטים חזקים לחבר'ה האלה. ושלוש שוב בחיים מתחממת מהאור של כוכב בשם שמש. תשמע את זה חצוצרה יפה. נכון. תכניס לך חצוצרה לכל שיר. אני אכניס לך חצוצרה, תדאג. יפה. ממש יפה. חצוצרה מרגשת. נכון. זה אחד הדברים הכי לא פיירים, שמי שמנגן על החצוצרה סובל, ואנשים נורא נהנים. מתרגשים. כן, אתה לא נהנה לנגן על חצוצרה כמו על פסנתר נניח. זה ידוע שכך זה היה מתמיד, שהגורל רוצה את זה, שמציית לחוקים אחרים, ואת אלו שמתים צעירים. אני לא זוכר את המילים כן ולא, לא זוכר את הדרגות והשמות, רק תתמתח עד לכוכבים. הוא לא זוכר את הדרגות והשמות. ולא לחשוב שזה חלום, אז ליפול שרוף אדום מאור כוכב בשם שמש, שמש. יפה מאוד. שיר יפה יפה. כן. למה כתוב את זה כוכב בשם שמש 2? כמה קוראים לשיר כוכב בשם שמש? 2? לא, 2 זה אני הוספתי בשביל אוקיי, טוב, יפה הסדר מאוד. הטוב. זה לא חשוב, ככה קוראים להם, זה לא חשוב. אוקיי.